אין שמלה איקונית בהיסטוריית הקולנוע כמו השמלה ב"איך לאבד גבר ב10 יום". ואני היום מוזמנת לחתונה, אז אני משחזרת את הלוק. אחותי בתפקיד המגהצת. יש לה איפור שמאוד מתאים לבלונדיניות, משהו שאני לא, אבל נשחזר לפי היכולות שלנו. אני אתחיל עם הקרמה הזאת של אורבוריון, אני מתה עליה. היא נראית סגול, אבל היא הופכת לצבע מה זה יפה על הפנים. יואו. עכשיו לאנדי היקרה שלנו יש סומק כמעט זוהר בלי לומר, אז אני אערבב בין שני הסמקים האלו של ניקס. אני הכי בן אדם שמשתמש ביד שלו כפלטת צבעים. מיקס, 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 משהו כזה, ואז אני אתקן עם הקונסילר. אני אשים טיפה ברונזר למרות שלא נראה לי שיש לה כל כך. ובא לי להגיד שלסקין זהו, באמת יש לה את האור הכי טבעי שיש. לעומת זאת, העיניים שלה, she went all in. התחלתי לשים עיפרון, אני קודם מתחילה לשים צלליות בעצם. הפלטה הזאת מספורה, בסיס של חום. משהו כזה. יש לה ממש שימר עדין על כל הפנים. אני חושבת שעם הסטיקים של בובי בראון האלו, אולי לא הגוון הזה, לא להיעלם. בובי בראון? הלו? כן, זה בול הצבע שיש לה. זה ממש סטיק שאפשר לשים על העין ככה, ולטשטש עם האצבע לפני שזה מתשבש. בחזרה לעיפרון החום שלנו, אני הולכת לסרטט באמת את כל העין. וזה בסדר אם זה מבולגן כי הולכים לטשטש את זה. מה שאני גם אוהבת לעשות זה בתוך הריסים למעלה. לא יודעת אם רואים את ההבדל פה, אבל יש הבדל. ומברשת די עמוסה מטשטשים. הרבה יותר טוב. עכשיו תתקנו אותי אם אני טועה, אבל אני רואה שפה יש לה קצת קהות. טופ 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 טופ. ועכשיו נטשטש. סיימת לגהץ? תקשיבו, היא מושלמת. נראה לי שסיימנו לעיניים, עכשיו נמשיך עם קונסילר. אני שמה טיפה מהקונסילר הזה של ניק. עכשיו בגלל שאני זוהרת, פודרה מט. ברשותכם, עכשיו אני אשים עצמק. I just love it. יש לה ליפ גלוס מאוד אדום. יש לי בול את הצבע, אבל אולי זה יהיה טיפה יותר מדי על השפתיים. יש לי תשובה יותר מדי. עכשיו לשיער יש לה את הגולגול הכי נמוך, הכי מושלם, אבל יש לה אולי 2 שערות על הראש, ולי יש אולי 2 טריליון. אז אני חושבת שנלך על גולגול גבוה כזה. I feel it. עוד משהו, היא השאירה את כל הפוני שלה בחוץ. זה הכי טוב שאני אעשה, אוקיי? עם פוני בחוץ. עשיתי קוקו גבוה עם מלא מוס, ועכשיו גולגול שאני מאוד אוהבת לעשות, זה לחלק את הקוקו לשניים, ולעשות קשירה ועוד קשירה. אני אנסה לצלם. שיקרתי, לא צילמתי כלום, אבל עשיתי פשוט קוקו, 2 קשירות. ונסגור הכל במקום עם סיכות, כי עם כל השיער שלי, אם אין 200 סיכות, זה זז. אם אחותי אהבה אמרה שזה יפה, זה יפה באמת. איפור שיער סיימנו, ואני שונאת לעשות את זה, אבל אנחנו פה כבר 1,000,000 שעות. אז חלק 2 השמלה והסטיילינג.